תודה. עוד מעט. היום אני חי בזוגיות חדשה ומאושרת עם קלרה ומתגורר בדירה חדשה סמוך למשרדי ברמת חן. יד המקרה יצרה לי זוגיות חדשה ומאתגרת שמביאה אותי להתחדשות וצמיחה הן בעבודה והן מחוץ לה. מועדון הספורט מהווה אצל שנינו בית שני, וטיולים, צעדות, הרצאות ואירועי תרבות ממלאים את זמננו ועוזרים לנו לשמר בריאות פיזית ונפשית תקינה. אז לפני שאני אעבור לאיחולים, אני רוצה גם להזמין את בן, מנהל השיווק שלנו והשותף שלי לדרך הנפלאה הזאת, בן יקיר, כשמו. בן יקיר כשמו כן הוא, הבן היקיר שלי ושל פוקוס. מזה 5 שנים מנהל בהצלחה רבה את השיווק של ההוצאה ולקח אותה הרחק קדימה מעבר לספרים. האירועים שלנו הם תולדה של שיתוף הפעולה שלנו, והתוצאה היא פתיחות ומודעות ציבורית גדלה והולכת לנושא בריאות. בן הקים את פורטל התזונה הידוע Eat Well, שדוגל בגישות תזונה טבעיות, והאג'נדה המשותפת שלנו היא שחיברה אותנו והיא שנותנת לי תקווה לעוד שנים טובות של עשייה. בן. תודה רבה. אני עומד כאן על הבמה כמעט 5 שנים. נגענו כאן, עשינו כנסים עם אלפי אנשים, ואני אומר את זה שוב, הערב הזה הוא מבחינתי ערב מאוד מרגש, גם אנשים כאן שלא מכירים אותנו וגם הרופאים ואנשי מקצוע. וקודם כל, הוצאת פוקוס זו תוצאה שאני רוצה רק להגיד כמה שמות של אנשים שבלעדיהם לא היינו מצליחים לעשות את מה שאנחנו עושים. אז קודם כל, יש את תמי שהיא הכי ותיקה כאן, שנותנת את ידה בכל הספרים. יש את רחל ואת מיטל ואת ענבל ואת סיוון, שיחד אנחנו עובדים בסינרגיה. ואני חושב שאני, לפחות המוטו שלי בחיים, זה ליהנות מהדרך ולא רק להגיע למטרות. אז אנחנו עובדים באמת באהבה ובשמחה. אני, ככה איזה משפט קטן, איך אני הגעתי. אני לפני 20 שנה חליתי בקוליטיס, פגשתי גם את דוקטור ארי אבני בהרצל ברמת גן, והבנתי שבאמת הרופאים לא מבינים את תזונה, והחלטתי לעשות איזשהו מהפך בחיים. הייתי בהייטק ושיניתי, והחלטתי שהייעוד שלי זה להעלות את המודעות לתזונה בעקבות שינוי תזונתי. ופשוט ככה דפקתי על הדלת, אני בן 40, אני עובד 20 שנה בשיווק, ולפני 5 שנים דפקתי בדלת של פוקוס, ככה, ממש ככה, והצגתי את עצמי, אמרתי שלום, שמי בן יקיר, אני יזם, אני רוצה להקים אתר שמתעסק בתזונה בריאה, יש לי חזון, יש לי חלום, יש לי זה, יש לי פה. הוא מסתכל עליי, אמר לי יפה, והקשיב. הייתי איש מאוד נעים, מאוד פתוח, היה מאוד קשוב, ואמרתי לו, תשמע, בוא נעשה שיתוף פעולה. אני אקח איזשהו פרק אחד קטן מהספר, או מכמה ספרים, ואני אעלה את זה באתר, ותקבל לינק, ונעשה לעבוד ביחד. הוא אומר לי, בסדר, תשמע, גם לי יש חזון, גם לי יש ייעוד, הגעת לדלת פתוחה. הרגשתי איש מקסים, אמרתי, אוקיי. ישבתי יומיים בהוצאה והתחלתי לקרוא פרקים, כי רציתי לדעת מה להכניס לאתר שלי. אני ככה נלהב, פעם ראשונה אני מקבל תוכן, ועוד בחינם, ועוד מקורי, ועוד ערוך, והכל בסדר. ואני מסתכל ואני מקבל צרמורות בכל הגוף. אני אומר, רגע, הידע הזה חייב להיות בכל בית, זה לא יכול להיות רק פה, לא יודע. אמרתי לו, שאול, תשמע, מה זה, יש לך ספרים מדהימים. הוא אומר, תשמע, אני לא מבין כל כך בשיווק, ואני לא כל כך אוהב שיווק, ואם יש לך כמה שעות, אתה מוזמן גם להיות מנהל השיווק. אמרתי לו, תשמע, אני, יש לי חזון, Eat Well, וזה מה שמעניין אותי. ואז אמרתי, לא, זה חייב רגע לעצור כל הנושא של Eat Well, אני חייב לעשות את זה גם במקביל, ואני כבר שמח להגיד שאני 5 שנים עם שאול, הוצאנו אין ספור של ספרים, אנחנו נהנים יחד מהדרך, וזה פשוט תענוג גדול לעבוד איתך שאול ועם בכלל כל אנשים בהוצאה. ואני, כיף לי מאוד שבאתם וכיף לי שנחשפתם לכל הידע.
אני מזמין אתכם שתבואו לאירועים שלנו. אני אתן לכם גם איזשהו מתנה מאוד יפה, אם אתם תרצו, יש לנו אירוע ביום שישי, כרטיס זוגי בחינם להרצאה שיש לנו בנושא של תזונה, אם תרצו יש לנו פרטים בחוץ, סיוון תיתן לכם את הפרטים. וזהו, שנחגוג עוד הרבה שנים ביחד ותיהנו משאר הערב. תודה רבה. אז לפני סיום אני רוצה לאחל, אם תקראו את האיחולים שכתובים פה, בחברות מעריכות החיים בעולם הפך הגיל השלישי להיות תקופה של פריחה, חיוניות ואושר, אבל בעיקר הנאה צרופה מפירות החוכמה שנצברה לאורך החיים. זה מתוך הספר בריא בן מאה שיצא אצלנו. ועוד קטע מאותו ספר נפלא. אנשים שהחזיקו בגישות חיוביות על תהליך ההזדקנות חיו בממוצע 7.5 שנים יותר מאלה שראו בהזדקנות דבר שלילי. אז אני מסיים באיחולים לפריחה, חיוניות, עושר וחוכמה לכם ולהכיריכם, ומקווה שתיקחו מערב זה את המסר החשוב מכל. הבריאות היא בידינו, והעיקר מי ייתן שנתראה כאן ביום ההולדת ה-80. ועכשיו אני רוצה לחזק את מה שבן אמר, עוד מתנה קטנה למי שרוצה לדעת עוד על בריאות. מוחרתיים יום שישי ב9:30 בבוקר תתקיים כאן בתיאטרון באולם הגדול הרצאתו של דוקטור אורי מאיר צ'זיק בנושא תזונה. הרצאה מצוינת, מומלצת. כל המעוניין בכרטיס זוגי חינם, חינם אני מדגיש, מוזמן להירשם אצל סיוון בכניסה אחר כך ביציאה. אז תודה לכל מי שבא וכיבד אותי בנוכחותו בערב חגיגי זה. תודה לכל מי שתרחו על הברכות. תודה מראש למי שאוסיף ברכה בספר האורחים שנמצא בפואיה. ותודה לצוות העובדים המסור של פוקוס, שבזכות עזרתו לקחתי על עצמי את המשימה המאתגרת להרים ערב זה. ותודה למי שעזרו לי בחיפוש חברים מן העבר. אשמח לראות ולשוחח עם כל אחד מכם ולהיות בקשר. בהמשך הערב, לא לשכוח, תשמעו הרצאה חווייתית של דוקטור דינה אייזן, כדאי להישאר, ואנחנו נעשה חצי שעה הפסקה.